מחקר מצומצם יחסית פורסם בעברית אודות הממשל הצבאי. הכתיבה הביקרתית. על הנושא עוסקת בעיקר בסוגיות של שליטה ופיקוח מנקודת המבט של המנגנון, ופחות בתיאור היום, יום הדקני ואלים שהופעל כלפי נתיני הממשל, שעבור רבים מהם החיים תחת ממשל צבאי היו חיים של פחד. ישנן עדויות מזמן אמת של אזרחים פלסטינים, אך רובן מתווכות על ידי בעלי אינטרסים שונים. עדויות אלה לא משקפות בהכרח את האמת במלואה, מנקודת המבט של האזרח הפלסטיני, משום שלא פעם הן היו מעובדות והושפעו מצנזורה עצמית של הדובר בשל חשש מידו הארוכה של המושל או מתוך שיקול כזה או אחר. שלושת המסמכים המובאים פה, שנמצאו בעזבונו של אהרון כהן, שהיה אחד הפעילים הבולטים במחלקה הערבית של מפ"ם, מספקים הצצה למשטר האימה שהטיל הממשל ולשררה שהפיינה את אנשיו. דין וחשבון על התנהגות הממשל הצבאי בכפר הערבי גייש, גוש חלב. תמלול מכתב. 1950, אוקטובר, מאת אברהם בן שלום. דין וחשבון על התנהגות הממשל הצבאי בכפר הערבי גייש, גוש חלב. בליל שבת 21 באוקטובר 1950 בשעה 3:00 בלילה פרצו לכפר גייש, גוש חלב, אנשי הממשל הצבאי ובחרו שבעה איש, שלדבריהם היו חשודים כמבריחים. החשודים הובאו לאחת הפינות של הכפר, ושם הופשטו עירומים ואנשי הממשל הצבאי החלו לחקור אותם על ענייני ההברחה. החקירה התנהלה לא בשאלות, אלא לפי השיטה של השלטון הטורקי בזמנו. האנשים הושכבו על הקרקע, רגליהם קשורות ומורמות מעלה, ומטר מלכות ניתחה על כפיהן. בליווי של מעלומות על פרצופיהם וגופם של החשודים. לאחר שהאנשים פותח סוגריים מרובעים מסוגר סוגריים מרובעות אלה הוממו ממלכות, ושבת בגופם כל נאה של עבריהם, ניתנה רשות להובילם לבתיהם, ואלה שהיה ביכולתם לצעוד על רגליהם, לא ניתנה להם האפשרות לנעול את נעליהם בפותח סוגריים מרובעים עם סוגר סוגריים מרובעות הוכרחו ללכת לבתיהם מחפים, ברגליים נפוחות וזוות דם. ולא זאת בלבד, אלא בהמשך תקופת התמרון הצבאי ניתנה פקודה לאנשי הכפר לא לצאת מתחומי הבתים. וכל איש שעובר על פקודה זאת פותח סוגריים מרובעים טקסט חסר סוגר סוגריים מרובעות ראייה פותח סוגריים מרובעים עירייה סוגר סוגריים מרובעות ואפילו אם יש בידו רישיון מעבר צבאי. והנה מעשה בילד שהלך לקטוף תאנים מכרמו וחייל עברי פגש אותו ועיקר אותו עד זוב דם והילד חזר הביתה ללא תאנים. ונוסף לזה עשרות טונות של עגבניות ותוצרת חקלאית נרקבו בארגזיהם באין אפשרות להעבירה מהירה. והנה השאלה הנשאלת בפי תושבי הכפר, כלום, נגזר עלינו מהשמיים להיות מטרה לפורענות, לדיכאון פותח סוגריים מרובעים דיכוי סוגר סוגריים מרובעות ושעבוד? האם אין לנו הזכות להיות אזרחי מדינת ישראל, ואיננו אזרחים? האם אין לנו הזכות להיות לפחות בין פשוטי האדם, הזוכים למינימום של כבוד? האם איננו אנושיים בכלל? ואולי זה כך במדינה יהודית. הרי איננו ערבים במובן המילה. איננו אלה העדה נוצרית ששועבדנו בידי הערבים בזמנם. וכל הזמן ציפינו לקומה של מדינת ישראל אשר קיווינו שבזכותה נגאל מהדיכוי. ונזכה ליחס שווה כאל בן אדם. הרי היהודים בעצמם, אותו העם המדכא אותנו עתה, עבר משטר זה והרגישו בגופו פותח סוגריים מרובעים טקסט חסר סוגר סוגריים מרובעות. האם היהודים שכחו את רדיפות בני עמם בארצות האנטישמיות? האם שכחו את שמד המוניהם בידי הנאצים? הרי רק אתמול השתחררו מידי השלטון המדכא של הבריטים.
ואולי ברצונם של היהודים ללכת באותה פותח סוגריים מרובעים דרך סוגר סוגריים מרובעות של היטלר, הנאצי, ולהקים את מדינת ישראל על תושבים בני הדת היהודית בלבד? יגידו נא את זאת, וברכנו על נפשנו לפני השמן. ואלה הם דבריו של הרופא מק פותח סוגריים מרובעים מקופת חולים סוגר סוגריים מרובעות שכביכול טיפל בפצועים. נקראתי לכפר גייש, גוש חלב, לטפל באישה חולה, והנה לתימוני לאחר שגמרתי את הטיפול באישה, נתבקשתי פותח סוגריים מרובעים על ידי סוגר סוגריים מרובעות אנשי הכפר להגיש עזרה למספר פצועים. נפתעתי פותח סוגריים מרובעים, הופתעתי סוגר סוגריים מרובעות מאוד בראותי את הפצועים נפוחי רגלים, ידיים ופנים. כמה מבניהם עם שטף דם בכל חלקי גופם. והיה אחד שהיה לו שטף דם בעין. כך פותח סוגריים מרובעים, כמו כן סוגר סוגריים מרובעות, היה אחד שקיבל זעזוע מוח. מצאתי למחוץ ששניים מבין הפצועים צריכים לקבל טיפול בבית חולים. כך פותח סוגריים מרובעים, כמו כן סוגר סוגריים מרובעות, השאר צריכים פותח סוגריים מרובעים, טקסט חסר סוגר סוגריים מרובעות לבדיקת רנטגן. וכשאנשי הכפר התמרמרו לפני אל שאין בידם הרשות להוביל את פותח סוגריים מרובעים הסוגר סוגריים מרובעות פצועים פותח סוגריים מרובעים טקסט חסר סוגר סוגריים מרובעות שהוא מוסד רפואי, ניגשתי בעצמי אל הקצין שניצח על הפעולה וביקשתיו שיאפשר את שליחתם של הפצועים לבית חולים. ולאחר דיון ממושך הקצין הסכים שיש באפשרותי לאשר שליחת פצועים או חולים לחוץ פותח סוגריים מרובעים מחוץ סוגר סוגריים מרובעות לכפר, אך ורק במקרה של סכנת נפש. 29/10/1950 מאת בן שלום אברהם. פרשת הכפר גייש, גוש חלב. ביום חמישי 19 באוקטובר 10:50 בלילה, פרצו מספר חיילים בפיקודו של סגן המושל הצבאי לכפר פותח סוגריים מרובעים גייש סוגר סוגריים מרובעות, ובעברם על מספר בתים מסוימים הוציאו את בעליהם בעצרון פותח סוגריים מרובעים, עצרו אותם סוגר סוגריים מרובעות באשמה של קניית נעליים ממבריחים. ואלה הם שמות העצורים: אחת נעמה אנטנס דבו 2, חנה יעקב גריס 3, אנטנס ידפרח 4, נסראללה אנטנס זערה 5, אסעד סלים גוברן 6, אנטנס אל טפי. העצורים מספרים, נעמה אנטנס מספר. כמו כן, נסראללה אנטנס זערה פותח סוגריים מרובעים מספר סוגר סוגריים מרובעות. ויש לציין שקורות שאר העצורים כקורותיהם של שני אלה. בקרוב לשעה 3 בלילה התעוררתי לכל דפיקות על דלת ביתי, וכששאלתי משם, נעניתי, צבא. פתח את הדלת, ובפתחי את הדלת הופיע לפני הקצין, ארליך, ובשאלי אותו מה העניינים, השיב לי, נצורת לשונך ואתה את בגדיך בצא החוצה.